השתבח שמו, בת מלך יקרה, אני מכניסה אותך לרבי מאבריץ', הבית כנסת של הרבי מאבריץ', אחד אברהם דוב מאבריץ', בעל הבת עין, מאוד מתרגשות. בית כנסת שנעשו פה ישועות גדולות, והבנות פה מכינות מלא מלא חלות, מרגש, פינת עוגות זה, רגע זה מרגש, כי פה מלא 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 הפרשות חלה של בנות עם מלך המדהימות, ואני מכניסה אתכם לארון הקודש, השתבח שמו, השתבח שמו, השתבח שמו לעד, והשתבח שמו. כנסת שהוא קודש קודשים, שפה נעשה נס לעם ישראל, פה בקיר הזה, הרבי מאבריץ', בעל הבת עין, שהיה רעידת אדמה, הוא אמר להם תשתתחו פה על הרצפה, השתחווה, וכולם ניצלו, והקדוש ברוך הוא יציל את כולם, את כל עם ישראל, ואת השבועים שלנו, שיהיה רחמים גדולים גדולים גדולים, שיפתחו רחמי שמיים עכשיו. הדלקנו מלא נרות, זכות יוסף הצדיק, זכות יהושע בן נון שמחר ההילולה שלו, זכות כל הצדיקים, זכות רחל אמנו, בעזרת השם זכות הרבי מאבריץ' הקדוש, זכות רשב"י הקדוש, וזכות אנשים שמתאפו בכל הארץ ובכל העולם עושות. אנחנו עכשיו מתחילות לעשות פה הפרשת חלה, שיעור קצת על חודש אייר. אנחנו נכנסות לחודש אייר, זיו האור, שאנחנו שרות זיו העולם, אז תתרפא, זה חודש אייר, אחרי ניסן, אחרי יציאת מצרים, אחרי כל העבודה שלנו, אנחנו נכנסים לחודש של אור, אורו של משיח יהיה עלינו כבר, לגאולה שלמה, בעזרת השם. תתרבו איתנו בנות מלך יקרות, כל אחד בביתה, להדליק נרות, מי שעושה הפרשת חלה, מי שלא, אנחנו מתקללות, כי מלא מלא אלפים ומאות אלפים של נשים, אפילו בקוסמוי, אפילו באוסטרליה, בכל מקום, 24 שעות, לא תהיה שעה אחת, בתוך כל 24 שעות שלא יהיה מישהי שמפרישה חלה, בכל מיני מקומות בארץ ובעולם, ואנחנו מתפללות בעזרת השם, בשם כל ישראל, ממש גאולה פרטית וגאולה כללית, ולשבועים שחרור, ולפצועים רפואה, ולחיילים שלנו שמירה, ולכל עם ישראל גאולה ופרנסה בקלות, ברוחני ובגשמי, השתבח שמו. תודה מלך, תודה להשם, נשמע את התפילות שלנו, בעזרת השם, בשם כל בנות ישראל ובית ישראל.